אני מזכיר שהסרטון הזה הוא חלק מסדרה קצרה של סרטונים שמסבירה למה מדינת ישראל חייבת הנהגה חדשה היום, ולמה הטיעון הזה שלא מחליפים ראש ממשלה בזמן מלחמה הוא טיעון שגוי ומסוכן. בכל סרטון נעבור על סיבה אחת, והפעם אני רוצה לדבר איתכם על ניגוד העניינים החמור של נתניהו, והעובדה שהוא מתעסק בלי סוף בפוליטיקה קטנה במקום להתעסק בטובת העניין, בביטחון ישראל ובביטחון חיילי צה"ל, למרות המצב. עברו כבר 24 ימים מאז הטבח הנוראי, ואנחנו רואים בצורה שבלתי משתמעת לשני פנים שנתניהו לא התעלה לגודל האירוע. הוא ממשיך לדאוג לעצמו לפני שהוא דואג לעמו, והוא ממשיך לשלב בכל פעולה שלו כמעט פוליטיקה קטנה ומגעילה. הוא מפעיל את מכונת הרעל שלו כדי לזרוק רפש והאשמה על הצבא ועל השב"כ והתקשורת והשמאל וההתנתקות ואוסלו. עוד רגע הוא מגיע להאשים את דוד המלך. הוא מתדרך בלי סוף עיתונאים נגד ראש השב"כ ונגד הרמטכ"ל ונגד ראש אמ"ן. הוא נפגש מלא עם יועצים פוליטיים כמו ברדוגו ואחרים, במקום לשבת בבור ולטפל במלחמה. הוא לא באמת מתעסק בלעזור לעם להחלים מהפצע הזה, אלא רק בתמונות יחסי ציבור עם חיילים בכל מיני בסיסים בפנים מטושטשות כדי שיראה כמו איזה גבר. הוא משחק במשחקי קרדיטים עם שר הביטחון ועם אחרים, כמו לדוגמה המקרה של משפחות החטופים. גלנט קבע איתם פגישה ליום ראשון בבוקר, אז נתניהו מיהר לקבוע איתם פגישה מעכשיו לעכשיו חפלפ במוצ"ש. הוא מנסה לפלג במשפחות החטופים. הוא אפילו לא מצליח למנות לא ממונה על שבויים ונעדרים ולא פרויקטור אזרחי, בלי לחשוב על איך זה יפגע בו פוליטית וכמה האדם הזה יהיה שפוט פוליטי ואיך זה ישפיע על התפיסה שלו בציבור. זה מגוחך בעיניי שכל המערכות הזדעזעו מהציוד של נתניהו נגד ראש השב"כ וראש אמ"ן. גנץ גינה, איזנקוט, לפיד, אולפני הטלוויזיה, כולם הופתעו. אבל האמת היא שהוא עושה את זה כל יום בכל הכוח. ההבדל היחידי שבציוד הזה הוא עשה את זה בצורה ישירה מעל הרדאר, ובשאר הימים מאז השביעי באוקטובר הוא עושה את זה מתחת לרדאר. אבל שלא תתבלבלו, גנץ ואיזנקוט ולפיד ואולפני טלוויזיה, כולם יודעים שזה קורה. ובאופן אבסורדי חלקם עדיין משתפים פעולה עם הקונספציה השגויה והשקרית הזו שפוגעת במדינת ישראל ומשרתת רק את נתניהו. הקונספציה שאומרת שלא מחליפים ראש ממשלה בזמן מלחמה. הרי כל אדם בר דעת יודע שאם ראש הממשלה שלנו היה מנהיג, עזבו מנהיג, בן אדם, אם הוא היה בן אדם שבאמת רוצה בטובת המדינה, הוא היה עומד מול העם ואומר בצורה ברורה, אני אחראי ואני אשם באירוע הזה, ואני ראש ממשלה במצטבר כבר כמעט 17 שנה, ואני מבין שהעם לא יכול להתאחד סביבי ולא יכול להתמודד עם האיומים שעומדים לפניו כשאני עומד בראש, ולכן אני מתפטר היום. אבל ראש הממשלה שלנו לצערי הוא לא מנהיג והוא לא בן אדם. אני לא יודע איך להגדיר אותו, הוא מישהו שרוצה את טובתו האישית לפני הכל, ושהוא שקוע בניגוד עניינים, ולכן הוא לא יתפטר מיוזמתו, וזו אחריות שכולנו, כל אזרח, כל עיתונאי, כל דמות ציבורית, לקרוא לו להתפטר היום, ואם הוא לא מתפטר, לקרוא לחברי הקואליציה, להדיח אותו היום ולמנות מישהו במקומו שיכול לעמוד בראש ממשלת חירום רחבה, שהעם יכול להתאחד סביבה, שהצמרת הביטחונית וזרועות הביטחון יכולות לעמוד מאחוריה, לא שבוע הבא, לא מחרתיים ולא מחר, היום. כל יום שנתניהו מחזיק בהגה המדינה במצב הנוכחי זה סכנה ברורה ומיידית שיכולה להביא עלינו עוד אסון כמו השביעי באוקטובר אם לא יותר. בסרטון הבא נדבר על העובדה שנתניהו אשם גם בפגיעה במעמדה הבינלאומי של ישראל.